ערב טוב. לפני שנחלק את התעודות, אני רוצה לומר מספר מילים. מצטיינים, מצטיינות, סטודנטיות, סטודנטים, משפחות סגל ואורחים נכבדים, אני מצטרפת לקודמיי בברכה על האכסניה החשובה זו. אנו מלווים אתכם מהיום הראשון בקמפוס ובהכירי את הדילמות שעמדתם בפניהם בעת הרישום. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולומר מספר מילים על הליך קבלת ההחלטות וההצלחה. במשך שנים רבות התבסס מדע הכלכלה על ההנחה שבני אדם פועלים באופן רציונלי. הכלכלנים הניחו שכאשר אדם נדרש לקבל החלטה כלכלית ולבחור באפשרויות פעולה שונות, החלטתם תתבסס על שיקול דעת, על שיקול קר והגיוני המנותק מכל רגש. על פי תיאוריה זו, אדם הבוחר לעבוד בעבודה כלשהי משיקולי פרנסה, סביר יהיה להניח שהוא ינסה למקסם את רווחיו הכלכליים. אחת הדרכים למקסום הרווח הכלכלי מעבודה תהיה בלימודי הכשרה מקצועית או אקדמיה, שכן מחקרים הוכיחו שקיים קשר הדוק בין רמת ההשכלה לבין תעסוקה והכנסה בקרב גילאי העבודה. פרופסור דניאל קהנמן, מההוגים החשובים בתקופתנו וחתן פרס נובל במדעי הכלכלה, בחן במחקריו את הפסיכולוגיה ההתנהגותית. מחקריו הציבו אתגר רב השפעה למודל הרציונלי של שיפוט וקבלת החלטות. בספרו המרתק לחשוב מהר לחשוב לאט הוא מסכם יותר מעשור של מחקרים חדשים ומתאר בשפה פשוטה איך פועל מנגנון החשיבה שמאחורי החלטותיהם ופעולותיהם של בני האדם בכלכלה ובחיי היומיום. מתוצאות הניסויים הרבים שהוא וחבריו ערכו הוא הסיק שאצל אנשים רבים אין זהות ברמת הרגש בין הרווח וההפסד של אותו הסכום. העצב שעוטף אנשים בעקבות הפסד כספי יהיה חזק יותר מהשמחה שהם חווים בעקבות רווח של סכום דומה. אנשים שונאים להפסיד. שנאת ההפסד מובילה לשנאת הסיכון. קהנמן גילה ששנאת סיכון משפיעה על ההתנהגות הכלכלית של בני אדם וגורמת להם להתנהג באופן לא רציונלי, גם כשההפסד ודאי, וזאת בניגוד לתיאוריות הכלכליות הקלאסיות שנשענו על ההנחה לפי ההתנהגות הכלכלית של הבריות היא לרוב רציונלית. סטודנטיות וסטודנטים יקרים, אני מניחה שלא מעט התלבטויות ליוו את החלטתכם האם להירשם ללימודים. חשבתם האם תצליחו לשלב בין חובות האקדמיה, הקורסים, העבודות, הבחינות, ההכשרות הקליניות ובין חובותכם למשפחה ולעבודה. גם אלו שבחרו לבוא וללמוד התחבטו מהי מידת ההשקעה הלימודית והכלכלית שיהיה עליהם להשקיע ומה יקרה אם ייכשלו והאם בכלל הם מוכשרים מספיק ללימודי תואר. שנאת הסיכון גורמת לרבים לבחור שלא לבוא וללמוד תוך ויתור על חלום שהיה להם לעסוק בעבודה נחשפת המצריכה תואר אקדמי. אחרים החליטו לוותר על לימודים לתואר ולהסתפק בהכנסה נמוכה. כפי שאמרתי לכם, שנאת ההפסד גורמת לאנשים לוותר מראש. אתם, שהחלטתם לבוא וללמוד למרות החששות ולא הסתפקתם בבינוניות, ממוצע הציונים של כל אחד מכם מצביע על ההשקעה שכמעט קשה לי להבין אותה מלבד היותכם דבקים במטרה. ושלא תטעו, קבלת ההחלטות עבורכם לא תמה, נהפוך הוא. הצלחתכם בלימודים תחייב אתכם בבוא העת לשוב ולשקול כיצד לתרגם את ההצלחה שתסיימו את הלימודים, באיזה משרד להתמחות, איזו קליניקה לפתוח, האם גובה השכר יהווה מדד להצלחה, או שמא הצלחתכם תימדד בתרומה חברתית. אין לי הצד קסם. ארל נטנגייל, אבי תורת ההתפתחות האישית ואחד האישים הראשונים שהחלו במסע של חקר ההצלחה, מגדיר כך הצלחה. ההצלחה היא שום דבר אחר מלבד מימוש מתמשך של רעיון נשגב. אם אדם פועל בעקביות לעבר מטרה שהציב מראש ויודע לאן הוא הולך, האדם הזה הוא הצלחה. ולכן סטודנטים וסטודנטיות יקרים, כל הסטודנטים שיושבים באולם הזה, כל אחד ואחד מכם הוא סיפור הצלחה. כי ההצלחה
אינה דווקא עמידה בראש הסולם, אלא מספר השלבים אותם טיפסתם. תשאפו למעלה. תרגמו את הצלחתכם להשפיע במוקדי קבלת ההחלטות. המשיכו לחלום הצלחה, לא כל החלומות דפוסים. בהצלחה. אני רוצה להזמין את רונית, את גברת רונית קרמי, ראש מינהל סטודנטים, ולפני כן להודות למר, למנהל של הקמפוס החדש, הרב משה עובדיה, הרב פוגל, הרב אלבשן. הרב אלבשן. פרופסור, אני רוצה רק לומר מילה אחת על מה שמיכל אמרה. יש איזשהו משפט שאומר שהשכלה זה כל מה שנשאר אחרי שקופת הלימודים הסתיימה. ומיכל, הדילמה שהיא העלתה, זה במקרה בקורס שאני העברתי לה, על אותם בני נוח, ואנחנו מעבירים את זה, ממש מביאים את, את כל הסגה שסבבה לפני ואחרי, ואת ההישגים של אותו פסק דין. אז מיכל, כל הכבוד. אוקיי, בואו נתחיל.